פרשת בלק, יש לנו שני דברים שאנחנו נבהר אותם. בעיקר נדבר על עם לבדד ישכון, אבל תחילה גם נדבר על המשט שלו לא שט. שנה שעברה, בדיוק בפרשת בלק, כמו שכתוב בתרגום יונתן, שיבואו אוניות בקונסטנטין וגם מאיטליה, ועל הפסוק קביצים מיד קיטים. כדי ברוך הוא סיבב השנה שלכאורה המשט לא מגיע. למה? אומות העולם עוזרים לנו. אני רוצה לציין כאן, יש את כל היסוד של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אומר ככה, אם מלכי הגויים יקבצו נדחי ישראל, כמו שכתוב, נשא נס לגויים ואסף נדחי ישראל לקבוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ, יהיו לעזר לבנות הערים החריבות, יבטל השם כל הנבואות הרעות אשר דיבר עליהם, ולא יהיה כלל מלחמת גוג. וגם קצת אומרות שאסור רע לישראל למחול להם השם ולא יביא עליהם, רק נבואות טובות. יש עניין שהקדוש ברוך הוא מבטל. כמו שדיברנו כבר על זה בתחילת השבוע, שדברי החפץ חיים לא התקיימו במלואם. חפץ חיים אמר ששלוש גוג ומגוג יהיו, שניים היו. מלחמת העולם הראשונה והשנייה, השלישית לא הייתה, בגלל שכבר חזרנו לארץ ישראל בסיועם של אומות העולם. כאן יש דבר נוסף שכדאי לשים לב, כל דבר שקורה בעולם זה בשביל ישראל. הייתה מלחמה, מלחמת יום כיפור, המצב שלנו היה מאוד קשה. הקדוש ברוך הוא סיבב שארצות הברית תעזור לנו, שלחה לנו רכבת אווירית עם נשק למלות את החסר. והנה אירופה, גם כן, אנחנו רואים, אין עם לבדד ישכון. אירופה לא רצתה לעזור לנו. היא לא הרשתה למטוסי ארצות הברית לנחות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? פורטוגל צריכה פרנסה. המצב הכלכלי שלה היה קשה, היא צריכה עזרה מאמריקה, מבחינה כלכלית. יש לה אי, באיים, באזורים, באוקיינוס היה לה אי, בשם אי אזורים. שם היה שדה תעופה, ממלחמת העולם השנייה שאמריקה בנתה בשביל המלחמה, וזה נשאר. היא הייתה צריכה כלכלה, עזרה של אמריקה, ונתנה לה רשות לאיים האזוריים, לשדה התעופה של האיים האזוריים, שבדרך שם הגיעו מטוסים הגלקסי הגדולים שהביאו את הציוד שהיה מחוץ לעם ישראל פה בארץ. עכשיו, למה התבטל המשט? יוון צריכה, יש לה משבר כלכלי קשה מאוד, היא צריכה עזרה. בשבוע הבא יבוא לכאן ראש הממשלת יוון, צריך עזרה מישראל ומארצות הברית, לכן הוא סגר את המשט, לא נתן לו לצאת. אפילו אובמה, שבהתחלה הוכיח את עצמו כעוין לישראל, הלך למצרים, דיבר שם עם משפחת האסלאם נגד ישראל, וגם כן יש לו בעיות עם הכלכלה, אמריקה נמצאת בבעיה קשה, זה מפריע לו, הוא צריך כנראה את ה... עניין הסיוע היהודי ועל הבחירות שיבואו עוד שנה וחצי, פחות משנה וחצי פעם, אז הוא הודיע שיבוא לישראל. אנחנו רואים פה מצד אחד את חסד השם, שבתוך השנאה הגדולה של אומות העולם עלינו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אם זה דרך פורטוגל, יוון, עכשיו המשבר הכלכלי עם אמריקה, שזה מפריע לו מאוד, אבל אני רוצה בעיקר לדבר דווקא על השנאה הגדולה. פה דיברנו על הישועות שבתוך השנאה, שכל העולם כועס עלינו, שונא אותנו, ובכל זאת הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו בכל מיני צורות, שעולם הטבע מטביע את הנס, לא נותן לנו לראות את הנס רק איך ההתבוננות, אבל אנחנו נראה דבר יותר ברור. השבוע בדיוק יש גם מטס, לא רק משט, אלא מטס. מטס, אם זה יוצר חמאס עם הכולל, זה מעניין, הם רוצים לעזור לחמאס בעזה, מטס, הם רוצים לבוא עם אביונים, פה לעשות פרובוקציות, מטס. וגם דוח האום, השנה שעברה, על האוניות, מה שהיה, היה שם עניין שנאלצו היהודים להילחם שם, באונייה נהרגו תשעה גויים, אז עשו על זה בוועדת האום, המסקנות יהיו בדיוק השבוע בפרשת בלק לדבר, כדי ללמד אותנו אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. חשוב שנסביר את העניין הזה של בדידות שלנו. אני אצטט כאן קטע מהספר מדינת היהודים של
מנהיג הציונות הראשי. אני רוצה לצטט קטע, שהוא לא הבין את העניין הזה ואנחנו צריכים להסביר את הדבר הזה. בכל מקום ניסינו ביושר להיבלע בחברת העם הסובב אותנו ולשבור אך את אמונת עבודתנו, את אמונת עבודתנו. הוא לא הבין שיהדות זה מציאות אחרת לגמרי, הוא חשב שיהדות זה רק אמונה ולכן הוא לא הבין איך זה יכול להיות. משפט דרייפוס זיזע אותו והביא אותו להבין שיהודי לא יכול להתבולל. היה עלילת דם על, על דרייפוס רק בגלל שהוא יהודי. אז זה הביא אותו חזרה להבין את החשבון, אבל בספר שלו הוא כותב ככה. הוא לא מבין. אין מניחים לנו. לשווא אנו פטריוטים נאמנים, ובקצת מקומות אפילו מופלגים. לשווא אנו מביאים אותם קורבנות, רכוש, דם, כשכנים האזרחים. לשווא אנו עמלים להעלות את תהילת מולדתנו באמנויות ובדעים ואת עושרם על ידי כלכלה ומסחר. ואלו מולדתנו, שאף בהם הרי אנו יושבים זה מאות שנים, אנו מוקעים כזרים. ולעיתים קרובות לפיהם של כאלה שקודמיהם טרם היו בארץ ועוד אבותינו כבר נחזרו בה. חשוב שאנחנו נלמד את הסוגיה הזאת של שנאה עולם לעם עולם. הלאה, הוא לא נאמר רש"י. לא ידע את רש"י בחומש, שרש"י מביא אותו, אמר רב שמעון, הלכה היא בידוע שעשיו שונא יעקב. אבל בכל דור היו יהודים שרצו להיות כמו הגויים. הקדוש ברוך הוא אומר בספר יחזקאל, שאם יאמרו שכל הגויים בית ישראל, בחימה שפוכה הם לא עליכם. אנחנו ניקח את זה גם מתקופת המתייוונים. אני רוצה להקריא קטע מספר חשמונאים שנבין שזה כבר היה אצל המתייוונים אותו דבר, רצון להיות כמו מאות עולם. ספר חשמונאים, פרק א', פסוק י"ד. ויהי בעת ההיא, ויצאו אנשים בני בליעל מקרב ישראל וידיבו את עם הארץ לאמור. הבה נכרתה ברית את הגויים אשר סביבותינו, כי מאז אשר סרנו מאחריהם, מצאונו צרות רבות ורעות. ויטב הדבר בעיני העם, וישלחו מלאכים אל המלך, ויצב המלך בידם ללכת בדרכי הגויים ובחוקותיהם. ויקימו בית משחק בירושלים כמשפט הגויים, ולומר לו עוד את בניהם, ויעזו את בית הקודש ללכת בחוקותם, ויתמכרו לעשות הרע בעיני השם. ויסוגו רבים ממצוות השם, ויצמדו לגויים, ותשחט כל הארץ לפניהם. רצינו להיות ככל הגויים המתייוונים. כדאי שנשים לב לגימטריה מאוד מעניינת. ישנה גימטריה נפלאה. המתייוונים נביאו גימטריה הציונות. הם רצו להיות כמו היוונים, אז המתייוונים קראו לאנשים שרצו להיות כמו יוון. וגם מעניין שדווקא עכשיו יוון עוזרת לנו בעניין הזה של המשל. המתייוונים. עוד מילה אחת אני רוצה להגיד, כשעשו חוזה שלום עם ירדן, אמר ראש הממשלה של אז, לא עם לבדד ישכון. בלעם אמר ודו דיבר, עם לבדד ישכון. והוא אמר ראש הממשלה, לא עוד עם לבדד ישכון. המילים לא עם לבדד ישכון יוצא דבר מעניין מאוד, לימד בדיוק הציונות. בשני זמנים בתקופה האחרונה, היה אצלנו התבוללות, וזה צריך להזהיר את ידי הגולה מאוד מהתבוללות, כי הקדוש ברוך הוא אומר, בחימה שפוכה אין לך לכם. אסימילציה, גרוע מאוד, אנחנו נסביר עוד מעט את הדרכים של הקדוש ברוך הוא. אבל תחילה אני רוצה לציין שתי תחנות בהיסטוריה, שתי תחנות בהיסטוריה. תחנה ראשונה, השואה, הולוקוסט, השואה, מה היה? אומר שמחה כותב כבר בספר שלו, משך חוכמה שהתחבר, הוא נפטר 12 שנים לפני השואה, הרבה שנים קודם. עוד מעט ישוב לאמור, שקר נחלו אבותינו, וישראל בכלל ישכח מחצבתו ויחשב לאזרח רענן. יעזוב לימוד דתו, ללמוד לשונות לא לא, יליף ממקלקלת ולא ממתקנת. יחשוב כי ברלין היא ירושלים. תשימו לב למילים, ממש כמו נביא זעם. היו הגדול של פסח של הרפורמים, שבגרמניה כתוב במקום לשנה הבאה בירושלים, לשנה הבאה בברלין. הוא אומר, יחשוב שברלין היא במקום ירושלים,
מה יהיה? אז תבוא רוח סועה ושר יקרות המגיזות, כי אני חייב לגוי מרחוק אשר לא למד לשונו. ידע כי הוא גר, לשונו שפת קודשנו, לשונו זרים היה גירוש יחלו. זאת אומרת, השואה באה ללמד אותנו באירופה, שאנחנו רצינו להיות כמו הגרמנים, ולבור בראה לנו מה זה גרמניה. ומישהו עשה אפילו מפה, שהנאצים התקדמו באותו צורה שהרפורמים, ההתבוללות התקדמה. דבר שני, זה אוסלו, הסכם אוסלו, מה שאנחנו אמרנו. הם לא עם לבדד ישכון, זה הציונות. הציונות, אוסלו רצו להיות ככל העמים, קרא לנו הקדוש ברוך הוא, וזה טעות, זה לא הולך. כשהיה ועידת דרבן, ודרבן הייתה ועידה נגד גזענות, מה היה שם? תקפו את הציונות בגזענות. היה פרס נובל לגבי השלום עם ערפאת. נתנו לערפאת ונתנו לפרס ולרבין. כשנתחילה אינתיפאדה, אז השופטים התחרטו, חלק מהשופטים התחרטו שנתנו פרס. על מי הם התחרטו? לא על ערפאת. ערפאת עשה את האינתיפאדה. הוא משתמש בכל הדברים הרמאיות של נגד השלום. הם התחרטו שנתנו לפרס. דוח גולדסטון, מה היה דוח גולדסטון לפני שנתיים בעופרת יצוקה? שוב פעם, מאשימים אותנו, תמיד מאשימים אותנו. הציונות לומדת את זה בדרך הקשה, שבכל דור עומדים עלינו לכלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו בידם, כמו שדיברנו בהתחלה. אבל שבכל דור עומדים עלינו לכלותינו, זה בא בגלל הרצון שלנו להיות כמו כל העמים. והנה קורה דבר מעניין מאוד. העולם נברא בכ"ה אלול, זה היום בריאת העולם, זה יום ראשון של הבריאה. המקובלים אומרים שמי"ז אלול עד כ"ד אלול זה תקופה של בורא עולמות ומחריבה, שהקדוש ברוך הוא בורא את העולמות ומחריב אותם. מה הפירוש? מכינים את העולם החדש, והנה זה מי"ז אלול עד כ"ד אלול. בי"ז אלול מה קורה? קורה השואה. התחיל, הגרמנים נכנסו לפולניה ב-1 בספטמבר, שלפי התאריך העברי זה י"ז אלול. לומר לנו, תראה, אתם רוצים להיות גרמנים, תראה מה שגרמניה עושה לכם. כ"ד אלול היה הסכם אוסלו. גם כן, הציונות, שני הדברים האלה שאנחנו רצינו להתבולל בתוך העמים. אם קודם היה התבוללות של יחידים, זה היה שואה. אחר כך ההתבוללות של הציונות כעם בתוך העמים, קודם הוא קרא לנו, אנחנו לא עם ככל העמים. לכן גם המטס עכשיו, שכל העולם שולחים, שלחו למשל, שלחו מכל מיני ארצות נגדנו, לא שלחו משל, לא לסוריה ששוחטים שם את הסורים, לא ללוב, לא לתימן, לא למצרים, כל המקומות האלה שטוניסיה, ששם המלחמות פנימיות, זה לא אכפת לעולם. שוחטים מכל מיני מקומות, אנשים, זה לא חשוב. מה אכפת להם? הכל שנאת ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו שעם לבדד ישכון, אנחנו לא יכולים להיות חלק מן העולם. ואם אנחנו כן רוצים להיות חלק מן העולם, אז מה קורה? קורה לנו צרות צרות. הפך ליבם לשנוא עמו. מה היה בשואה? אתם יודעים, בשואה זה לא רק גרמניה הייתה נגדנו, שגרמניה היה השיא. העיקר, כי רצינו להיות גרמנים, אבל כל העולם היה נגד. אונייה יצאה מאירופה עם יהודים. אף מדינה לא נתנה לו להיכנס. הם היו צריכים לחזור לאירופה לתוך השואה. הגרמנים אמרו שכל העולם שמח. ראיה שלא עושים לנו שום דבר בגלל שאנחנו מגיעים את היהודים. להפך. אז הקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו איך שכל העולם היה נגדנו בזמן השואה. למה? כי אז התחילה ההתבוללות הגדולה שלנו. כל העולם נגדנו, והם אמרו שעל הטנקים, או הרכבות שלוקחים את הנשק, את הצבא, יכתבו למעלה, זה יהודים לאושוויץ, אז אף אחד לא יזרוק עליהם פצצות. ככה זורקים פצצות כשלוקחים נשק בצבא לחזית. הכוחות הבריטים הפציצו במטוסים שלהם את הרכבות של הצבא. אמרו, אנחנו נכתוב על הרכבות יודן,
אז לא אף אחד לא ייגע בזה עד כדי כך. הם ירגישו את השנאה של העולם בעינו. אז אנחנו רואים את זה בדרבן, באום. מה זה פלס בנאום? 90 וכמה אחוזים של הדברים שלנו זה נגד ישראל. 90 וכמה אחוזים. המדרש גם מביא שהיה חכם אחד בשם אבני מוסא גאוני. באו עליו הגויים כולם לשאול אותו, מה אכפת להם? כל היום מה מעניין אותם? מה אנחנו יכולים לעשות ליהודים? אז הוא אמר להם, הכוח של היהודים זה הילדים. אם מצאתם, לכו לראות בתי כנסיות ובתי מדרשות, אם מצאתם תינוקות מצפצפים ומהגים מן אתם יכולים להם. הכוח שלנו זה תמיד הצעיר, הדור החדש, אנחנו מביאים את התורה מדור לדור. אבל על כל פנים כבר גם בזמנו, מה אכפת לכל העמים ביחד שנאספים רק דבר אחד, מה אנחנו יכולים לעשות ליהודים? עכשיו נראה את הסיבה. ההלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב. בשביל מה? לשמור עליהם, שלא להתבולל. איך אומר אברהם אבינו לאליעזר? אליעזר רוצה שהבת שלו תתחתן עם יצחק. אומר לו, אתה ארור ואני ברור. אין ארור מדבק מברוך. הוא לא אומר שהברוך לא רוצה, הברוך עושה את שקיעות, אבל הארור לא נותן לו. איך אמר רמיר שפירא? בשעה שהיהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. אז הגוי עושה את ההבדלה. ולמה? הקדוש ברוך הוא מכניס שנאה מיוחדת, הפך ליבם לשנאה. במצרים היהודים חשבו שאם הם יהיו כמו המצרים, אז יהיה להם יותר קל, כי תמיד זר, זה שונאים אותו יותר מהר. כושי בתוך לבנים, או לבן בתוך כושי, זה, או צהוב, או תמיד מי ששונה. באנגלית אתה אומר לייק, גם כן זה סימן, לא, ש... לא רק שדומה, אלא גם מחבב, לייק, I like this, אני אוהב את זה. זאת אומרת, יש קשר בין חיבור לשוויות, שוויות עם שוויות. אז הקדוש ברוך הוא עושה שישנא אותם. למה הם רצו אז להידמות המצרים, משכו את עולתם? הקדוש ברוך הוא זה חסד של הקדוש ברוך הוא היה. האנטישמיות הייתה למעשה אחת הטובות הגדולות של ההיסטוריה. היום שאין כל כך אנטישמיות לאדם הפרטי, אלא אנטישמיות נגד מדינת ישראל בעיקר, זה מאוד חשוב שנראה את זה. מה היה? אתה התחיל האינתיפאדה הראשונה כשנודע ש5,000 בחורות יהודיות התפתנו עם ערבים. אז רצה אינתיפאדה, הקדוש ברוך הוא מכניס את השנאה לעולם. זה דבר אחד. אבל דבר שני, אני רוצה בעיקר לדבר על נקודה אחרת. הרמב"ם מסביר על פי חז"ל הגמרא. הגמרא אומרת, למה נקרא שמה סיני? שמו סיני, שנהר סיני נקרא סיני. אומרים חז"ל מלשון שנאה. סיני מלשון שנאה. שהקדוש ברוך הוא שם פה שנאה בעולם לעם ישראל. ככה הרמב"ם אומר, יש שתי פירושים. כתוב שירדה שנאה לאומות העולם. יש מי שלומד רש"י שלומד שהקדוש ברוך הוא שונא את הגויים, למה הם לא קיבלו תורה. הרמב"ם לומד שבגלל שאנחנו קיבלנו תורה, אז הם שונאים אותנו. אומר הרמב"ם, בגלל שזה קנאה, ג'לס, קנאה, מקנאים בנו. ולכן שונאים אותנו. אז יש כאלה שרוצים, החכמים רוצים לבטל את המעלה הרוחנית שלנו, זה במיסיון, זה בבייבל קריטיקה. ויש כאלה שיותר פרימיטיביים רוצים להרוג אותנו פיזית. אנחנו רואים את זה אצל המלך של הדור שלנו, גרמניה זה המלך של הדור שלנו. היא רצתה גם בייבל קריטיקה עם ציר הגרמנים, וגם כן הם, הגרמנים עשו את האושוויץ, את מחנות ההשמדה, גם פיזית וגם מוכנית, משתי מלחמות, כל טורקן וגם כן אותה מלחמת פיזית, שתי הדברים. והרמב"ם זה בגלל קינה. אני רוצה להסביר פה משהו עמוק בדברי הרמב"ם. או סתם קינה. היהודים מצליחים יותר בכל מיני דברים, גם עכשיו מדינת ישראל, ברוך השם יש לנו ניסים גדולים, הכלכלה טובה. וגם הרבה דברים, הטכנולוגיה שלנו, הפקול לפטנטים, ישראל נחשבת היום מהמדינות החזקות בעולם. מתנת שמיים וכל. אז יוצר הרבה קינה. הערבים לא הצליחו. הערבים הפסידו במלחמות, זה יוצר פעם יותר קינה ויותר קינה, יותר קינה. זה
הכל כדי שיהיה מרחק בינינו לבין הגויים. אבל יש כאן נקודה יותר עמוקה. מקנים בנו, אז מה הפתרון? מה הפתרון? הפתרון הוא שאנחנו נהיה שותפים עם הגויים, לא בצורה הציונית, שאנחנו עם הקולטור של הגויים, אלא הפוך, אנחנו נעשה להם קולטור של היהודים, מה הפירוש? לא לגייר אותם, אנחנו לא צריכים לגייר את הגויים, זה לא עבודה שלנו. למה הם מקנים בנו? לדעתי, בגלל שאנחנו שומרים את התורה לעצמנו. אנחנו צריכים, כתוב שלעתיד לבוא, יבואו כל הגויים לבית המקדש, ומציון תצא תורה, דור השם ירושלים. אם אנחנו ניקח את התורה וניתן את זה גם לגויים, את החלק שלהם, לא את התורה שלנו, התורה שלנו גוי אסור לו לבוא תורה. זה לא טוב בשביל הגוי שלנו, התורה זה מזיק לו. אבל את השם המצוות בנוח, את החלק המוסרי של התורה, את החלק המצוות ששייכות לכל העולם כולו, זה הבעיה. הקינה באה כשאתה לוקח את זה לעצמך. אם אתה מתחלק עם מישהו, אתה עשיר גדול, ואתה שומר את זה לעצמך, אז יש הרבה ג'לסס, קינה. אבל אם אתה עשיר גדול ועוזר לעולם, אז נותנים לך כבוד. אנחנו העשירים הכי גדולים בעולם, יש לנו את התורה הקדושה. היינו בהר סיני, יש לנו את התורה. אם אנחנו שומרים את זה רק לעצמנו, אז באמת הגויים מקנאים בנו. אבל אם אנחנו מתחלקים עם הגויים, נלמד אותם את מה שהם צריכים לדעת, אז אנחנו נהיה שותפים איתם. אז זה כמו עשיר גדול שנותן הרבה עזרה לאחרים, פחות מקנאים בנו. כי כבר הם מרגישים את זה, העשירות שלו זה גם עשירות שלהם. כי הם מקבלים ממנו. ככה זה אני רוצה שדאבלים את הרמב״ם, לא סתם שנאה, בגלל שהם מקנים בנו. הם מקנים בנו כדי שנבין שזה התפקיד שלנו, לתת להם גם כן חלק מהתורה שקיבלנו, את החלק שלהם. כתוב מפורש, המדרש, שבהר סיני, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בכל השפות, וגם כתוב יותר מזה, שהתורה שקיבלנו זה לא רק בשבילנו, אלא בשביל כל העולם. מדרש תחום, בספר דברים, למשל דברים אומר, שאת התורה קיבלנו בשביל העולם. לכן אני חושב שהשנאה, זה לא יעזור על שום דבר, כל מה שאני רוצה להיות כמוהם, אז להפך. אם כמוהם הם לא צריכים אותנו, יש להם את הקולטור שלהם. אני אתן להם את הקולטור שלהם, להפך. הם כועסים עלינו. אני יודע שבגרמניה חלק מן האשמות היו נגדנו, שאנחנו היינו יותר גויים מהגויים. עם הפונוגרפיה וכל מיני שטויות שעשינו, היינו יותר גויים מהגויים. בשביל הגויים יש להם מספיק שלהם, הם לא צריכים אותנו, הם צריכים את התורה שלנו, את הרוחניות שלנו, את האתיקה, את המוסר שלנו. לכן אני מפרש ככה, שהקדוש ברוך הוא עושה שאנחנו לא נוכל להתבלל בעמים. גם כן המורה צריך לשמור על דיסטנס. הרמב״ם אומר שלמורה אסור לו להיות חבר של התלמידים. למה? אם הוא חבר של התלמידים, אז אין להם רספקט מספיק. צריך רספקט, צריך לשמור על הדיסטנס. אסור לו לאכול איתם, לצפוק איתם. היהודי, אם הוא רוצה להיות כמו הגוי, אז הגוי זורק אותו. אתה מורה שלי, אתה לא יכול להיות כמו. אתה צריך לשמור על דיסטנס. למה? בגלל שמקנאים בנו. אם אנחנו נשמור את הכל לעצמנו, וזה אני רוצה מילה אחת להגיד לעצמנו, מוסר לעצמנו. בארצות האשכנזיות, אני לא יודע איך הספרדים נהגו באסלאם, אבל בארצות האשכנזיות, איך קראנו לגוי, אתם יודעים, שייגץ, דיסקסטי. שייגץ, דיסקסטי. שיקסה. שיקסה לזכר הזה, שייגץ ולאישה קראנו שיקסה, זאת אומרת, דיסקסטי, מרוס, זה טעות. צלם מלכים אסור לבזות אותו. אנחנו צריכים לכבד את הצלם מלכים. אנחנו צריכים להגדיל את עצמנו, לא נקטין את השני, אלא להגדיל את עצמנו, ואז הם יצטרכו אלינו ויבין את התפקיד של העולם. והקדוש ברוך הוא רוצה שכל העולם כולו יהיו עובדי השם, כולם יהיו מאמינים, כולם יהיו מוסריים. וזה התפקיד שלנו. לכן אני אומר, השבוע יש לנו מצד אחד הקדוש ברוך הוא ברחמיו, ביטל את המשל. זה חסד שהקדוש ברוך הוא הראה לנו, שעשה את יוון עם בעיות כלכליות קשות שצריכים אותנו, אז הם עזרו לנו נגד האוניות האלה. כמו שהיה במלחמת יום כיפור, שפורטוגל הייתה איזו צריכה את אמריקה, אז נתן להם את המטוסים לנחות בשדה התעופה של האיים האזורים.
וככה זה הקדוש ברוך הוא סובב. עכשיו גם אתה בא משהו צריך את הכסף ביהודי בגלל שהוא נמצא בצרות עם הכלכלה שלו. אז זה מצד אחד. מצד שני הקדוש ברוך הוא אומר לנו שעדיין כל העולם מגיע. כל העולם מגיע. למה? רצו לעשות חשבון נפש. למה כולם מגיעים? בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לשלב אתכם באמת. להבין, הם מקנאים בנו. בשביל מה הם מקנאים בנו? כי הם רוצים לקבל חלק. זה מה שאני מוסיף על הרמב״ם. הרמב״ם רק הסביר שהם מקנאים. קינה. הרמב״ם לא הסביר מה המטרה של הקינה. אני חושב שהתוספת הזאת היא נחוצה מאוד להסביר את הרמב״ם. שהקינה איננה סתם קינה, רוצים להרוג אותנו בגלל שטוב לנו. אלא הם רוצים, כועסים עלינו, למה אנחנו שומעים את זה לעצמנו? אם אנחנו ניתן להם את החלק, נלמד אותם, אז הם לא... זה מה שנתתי לכם את המשל עם העשיר הגדול. עשיר גדול, אם הוא שומע את הכל לעצמו, אז הקינה היא גדולה מאוד. אם הוא מתחלק עם אחרים, אני חושב שזה היה רוטשילד או אחרים כאלה שעזרו הרבה מאוד לציבור. אני לא הייתי בתקופה שרוטשילד היה העשיר הגדול שכולם נתנו לו את הכבוד הגדול, אבל אני בטוח שכיוון שהיה, הוא נתן המון, המון עזרה לכל המקומות. אז פחות הקינה, ככה אני מבין את זה, זה מה שאני חושב. שפרשת השבוע מלמד אותנו, תפקיד המיוחד שלנו, עם לבדד ישכון בגויים להתחשב. זה לא בכוונה שאנחנו נשמור מרחק ולא ניתן כלום לגויים. להפך, בשיר השירים אנחנו אומרים, אני חומה ושדי כמגדלות. יש חומה בינינו, אנחנו לא מתחתנים אחד עם השני, אבל מעל החומה אנחנו מלמדים כמו אמא שנותנת את חלב לילדים, שדי כמגדלות. אנחנו צריכים ללמד את כל העולם כולו, ואז באמת יהיה השלום האמיתי בעולם. לכן כתוב, כי מציון תצא תורה, אז כתוב, כי תתו חרותם לעיתים, חרותם למזמרות, לא יהיו מלחמות יותר בעולם. מתי? כשאנחנו נדאג לכל העולם כולו.